מזל טוב לכל המשפחות, אני מתנצל את אבא לריבור, בואי מריה, תגיד אותו. מריה, תגיד את התינוק גם לסבתא אינה וגם לסבתא דינה, ואנחנו נשיר. אהוב מלאכים ליבי מזל טוב. לכבודכם ודת אליהם אבי, אליהו הנביא. לכבודכם ודת אליהם אבי, אליהו הנביא. יהי שלום בחילנו, יהי שלום בחילנו, בסימן טוב. שמונה, ברית מילה, מצוות ברית, מקיימים בעמידה, ויעמוד כל העם בברית. מי שמרגיש זקן וקשה לו יכול להישאר לשבת. בבקשה, לפני שאנחנו מתחילים בברית, הסבא חיים רוצה להגיד לנו כמה מילים. אני מכבד את חברי ושכני הטוב, את הרב שלמה אייל, להיות הסנדק של הנכד שלי, הבן של הבן שלי, דוד, אודי, והבן של מריה. מזל טוב. אשרי אבי אבד, אודי, קח את בנך בזהירות. אשרי בנך ותקרא משכון חצריך, נשבעה בטוב ביתך, קדושך עליך. תזכור את ירושלים, תגיד, אם אשכחך ירושלים. אם אשכחך ירושלים, שכח ימיני, נשבח לשוני ותקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים, ארוס שמחתי. עכשיו אחרי זכרת את ירושלים, אתה יכול לשבור את הכוס. לא, תגיד, שמע ישראל, תגיד, שמע ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. אנא אדוני יושיע נא, אנא אדוני יושיע נא, אנא אדוני אצליחה נא, אנא אדוני אצליחה נא. אשרי תלחם קרב, ישכון חצריך נשבעה בטוב ביתך, קדושך עליך. בכל ברית יש לנו אורח חשוב, שמו של האורח אליהו הנביא, לכבודו של אליהו הנביא, אנחנו מייחדים כיסא מיוחד. כבוד הסנדק רגרי, תרד מהכיסא, נניח את התינוק על הכיסא, ואז תשב שוב. אבי הבן, תניח את בנך על הכיסא של אליהו, לאליהו. זה לא כיסא לאליהו, זה כיסא של הבית כנסת של הרב אלי. זה הכיסא לאליהו הנביא, זכור לטוב שיגלה במהרה בימינו, אמן. סבא חיים, תגיש לחברך הטוב הסנדק. ותפת את הכינות, את הנכד שלי, שלמה אייל הסנדק. סגור את הברכיים חזק, נשאר חברים. תציק לו את הידיים, את הידיים, שלמה.
רבותיי, ברית מילה זו שעת רצון. בשעת הברית נפתחים שערי שמיים והתפילות שלנו עולות תחת כיסא הכבוד. כל אחד מאיתנו יכול לנצל את הרגעים האלה לבקש מריבונו של עולם את אשר הוא חפץ. והקדוש ברוך הוא שומע את תפילותינו ברצון. תשמי את הברכיים. מתפלל שהקדוש ברוך הוא יסיר מגפה ומעיין לישראל ומעל כל יושבי תבל. לא רואים כלום, מסתיר. לא רואים כלום. אמן. אבי הבן אודי, אתה ראית כבר לפני כמה שנים איך עושים את הברית, וברית מילה זה מצווה שלך. איך כתוב בפסוק, וימול אברהם את יצחק בנו, בין שמונת ימים, כאשר ציווה אותו אלוהים, אברהם עשה את הברית ליצחק בעצמו. ואתה יש לך אפשרות גם כן למול את בנך בעצמך. אתה רוצה לעשות לבד או שאני אהיה השליח? אני דיברתי עם מריה, מריה מסכימה. בשום פנים באופן לא. אתה ממנה אותי שליח. אני אעשה את זה עבורך. בסדר? תודה רבה על הזכות. איפה הדף של הברכות שנותן לך? הנה כאן. יש לך כאן שתי ברכות שאתה מברך אחרי. ברכה ראשונה שאתה מכניס את בנך בריתו של אברהם אבינו, להכניסו בריתו של אברהם אבינו, ברכיים סגורות זה בריתות שלמה. כאן, מה כאן? מה כאן? מה שיש בתוך המסגרת? אחרי שאני מברך אתה אומר אמן, ואז מיד אתה מברך את הברכות שלך. חשוב מאוד. את שניהם, שתי הברכות שיש בתוך המסגרת. קודם אני, אחר כך אתה. ברשות מוריי ורבותיי, שמיים, ברית קודש. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קדשנו תודה וציוונו על המילה. אמן. אבי הבן, תברך אודי. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קדשנו תודה וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. אמן. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. כשם שהכנסתו לברית, כך תכניסו לתורה ארוכה ומצוות מעשים טוב וכן יהיה רצון, ואומר אמן אדוני. אמן אדוני. אל רחום וחנון, אל רחום ברחום באמת. חסד חסד לאלפים, נוסע עבון, נוסע ונקי. נוסע. אדוני, אדוני. אל רחום וחנון, אל רחום ברחום באמת. נוסע חסד לאלפים, נוסע עבון, נוסע ונקי. אדוני, אדוני, כשאברהם אבינו נימול בגיל 99, בעצם היום הזה נימול אברהם וכל ילידי ביתו, עוד 318 איש, ועוד את ישמעאל בנו, פתחו בית חולים שדה. עלה ריח טוב לפני הקדוש ברוך הוא, הכוונה, ריח טוב, לא שהקדוש ברוך הוא מריח, ריח טוב, הכוונה נחת רוח. אמר ריבונו של עולם, כל זמן שאבא ואמא יעשו ברית, שומעת מריה? יהיה נחת רוח לפני הקדוש ברוך הוא, ודאי שהם עושים את זה עוד פעם, עשו פעם, לא לאותו אחד, אבל עושים את זה עוד פעם, יש נחת רוח לפני הקדוש ברוך הוא. אז לכבוד זה, אחרי שאני אברך הגפן, סבא חיים יברך עצי בסמים, ואתם תריכו לכבוד הריח טוב, הנחת רוח של המצווה הזאת שאנחנו עושים לכולם. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, קורא לי הגפן. אמן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, ורב על עשבי בסמים. אמן. אין דבר, זה בסדר. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, אשר קידש דוד מבטן, וחוק תשארו שם, וצאצאיו חתם, ועוד ברית קודש,
על כן בשכה הזאת אל, האחד כן וצורנו, צווה להציל ידידות זרע הקודש שהראינו משחר. למען ברית אמרתו לה ישראל, אמור עד ה' קוראת הברית. אמן. אלוהינו ולאבותינו קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל, בכל רם? ברי דוד. ברי דוד בן... אמסלם, אודי אמסלם. אודי זה, אודי או אהוד? אודי יהודה. אודי יהודה ומריה למשפחת אמסלם. ברי דוד בן אודי יהודה ומריה, זה הקטן גדול יהיה, גדול יהיה כשישית נעס לברית כאן להיכנס לתורה לחופה לצון ועשיתו וכן ירצון, אומר אמן. מריה, בואי לכאן. מריה דקה אחת ששגת. קודם כל אני רוצה להגיד לך, תדעי לך, החלק הקשה עבר נשאר לך עכשיו רק לגדל אותו, זה ממש בקטנה. הדבר הקשה הבא, אני מברך אותך שיעבור לשלום, זה רק מסתדר עם אשתו, אבל יהיה לך ניסיון, יהיה לך קלה מהבן הגדול, אז תהיה כמו מוסר. עדיף קלות מחתנך. עכשיו תברכי בורא פרי הגפן, אשתי, ואחר כך תברכי ברכת הגומל. חצי כוס, תברכי, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן, אשתי, אשתי. עוד קצת, עוד קצת. ותתני גם לדינה. מי שברך אמותינו שרה אבקר אחינו אלוהיך את האישה היולדת מריה בת אינה ואת בנה ברי דוד ברפואה שלמה בזכות אליהו מלאך הברית רפואה קרובה לבוא השתם על הזמן הקרים ונאמר אמן. מריה, כל עדה מתנה גדולה מהקדוש ברוך הוא. יש לנו הזדמנות שיש לנו כאן מניין ואת מודה לקדוש ברוך הוא מכל הלב. תגידי אחריי, אודה אדוני בכל לבב בסוד ישרים ועדה. ישרים ועדה. פירושו של הדבר שאת מודה להשם בכל לבב, הכוונה מכל הלב, בסוד ישרים ועדה בפורום של כולנו. ועכשיו זה היה הקדמה, עכשיו הברכה. ברוך אתה אדוני. ברוך אתה אדוני. אלוהינו. אלוהינו. מלך העולם. מלך העולם. הגומל. הגומל. לחייבים טובות. לחייבים טובות. שגמלני. שגמלני. כל טוב. כל טוב. אמן. האל השם מלך טוב. בעזרת השם, עוד אחד. כולם מוזמנים לסעודה למטה, אני מבקש. לא לברוע. יגיע כפיך כי תאכל אשריך וטוב לך. אשתך כגפן פוריה בירכת אמתך, בניך כשתילי זה תנשאי שולחניך. הנה כרן יבוא אגב. אין כהן שיברך, עדיף. מי? יש כהן שיברך? שברך אותך, שברך אותך, נכון. ורמח יצלה, לנו על כל עבור ישראל, ואמרו אמן. אמן. עושה שלום עם אומה, ועושה שלום עלינו, ועל כל עבור ישראל, ואמרו אמן. אמן. דיבור אמיתי. ברך, ברך תחת, ברך אותו. אבי הבן ואימוס ומודיעים סעודת מצווה באולם למטה. עד מתי? מחר בבוקר הנושאים? בעזרת השם נבוא אליכם מחר בבוקר. איזה גיבור? בדיוק יצא לנו. אבי הבן. איזה גודל עשית? לא להתלהב, רק בשביל הפרקים. תתכונן, אשר יש לך הרבה עבודה. דקה של שקט.
חמץ באנה, בבריאות טובה, באושר, בנחל, עוד ימים, ולא, בני משפחתו. יש לי שרור, מה אני אעשה? לבוא. דבר אל אהרון ואל בניו לאמור כה תברכו את בני ישראל אמור להם יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונק שא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום שמו את שמי בני ישראל ואני והתקיים במקרא שכתוב בשמחה אלוהים כאפרים וכיב נשה מריה בואי לכאן תקבלי הוראות תראי שעשיתי את הדוגמה שרצית מריה בואי תקבל ברכה מהן מריה בואי כאן אל תרחפי בואי כאן גיל תישאר עוד אחד עכשיו ברכה כן את צריכה לבוא לכאן לקבל הוראות בואי תסתכלי אני רוצה לתת לך הוראות את לוקחת את זה את שמה לילד כל החתלה את לוקחת מהשמן הזה ככה